זה אירוע שנותן כבוד למגיני זכויות אדם שונים, שאף אחד לא אומר להם תודה על פעילות של עשרות שנים. וכפי שאתם תראו בהמשך, הולכים פה הרבה מאוד אנשים שממשיכים לפעול נגד הכיבוש, נגד עוולות לעובדים, נגד הרבה מאוד דברים, ומנסים לעשות את המקום הזה מקום טוב יותר, חברה טובה יותר, ועולם אחר אפשרי אם אנשים כמוהם ממשיכים להיאבק למענו. אז אני אשמח להדליק פה משואה לכבודם של עשרות אלפי העובדים שמיוצגים ומאורגנים בכוח לעובדים, שנאבקים יום-יום על הזכויות שלהם, שיש להם מנהיגים, אבל המנהיגים בעלי ברי תחלופה, המאבק לא והתנועה לא. תודה. בשם המוקד לפליטים ולמאגרים אני מדליקה משואה זאת לזכרה של האחות האבודה ולזכרם של 4,000 האריתראים הנוספים שנרצחו במחנות העינויים בסיני או שעקבותיהם עבדו במדבר סיני בחיפוש אחר החופש, וכן לזכרם של כל אותם מבקשי מקלט אריתראים וסודנים שלא עומדים בהתאמרות הרשויות, עוזבים את ישראל ומוצאים את מותם בלוב ובדרכם לאירופה. גם לפני הסירוב לא הייתי עיוורת למעגלי הדיכוי הנוספים הקיימים בחברה הישראלית מעבר לכיבוש. כלפי נשים בכלל, ובפרט מזרחיות, אתיופיות, רוסיות, מבקשות מקלט, ונשים מאוכלוסיות מוחלשות נוספות. ומשואה זו מסמלת עבורי את אש הסולידריות עם כל מי שנאבק ונאבקת למען כבודם, שלומם וחירותם של אחרים ואחרות. שלא רק על חירותם של פליטים יש להיאבק, אלא גם על חירותי. החירות מהפחד שלופת את החברה הישראלית, הפחד מפני האחר, הפחד מפני מי שאינו משתייך אתנית, הפחד מפני שאינו משתייך לאומית ודתית, הפחד מפני האפשרות שלא נהיה כאן רוב יהודי. התקיימה ההבנה שהפחד הוא כלי בידי המשטר, לשלול לא רק את חירותם של אחרים, אלא אף את חירותי שלי. נולדה ההבנה שעל מנת לזכות בחירות זו נחוצה סולידריות, המקיפה את כל האוכלוסייה. אנחנו לא מדליקים משואות בנפרד, אנחנו חזית אחת של התנגדות למען כל יושבי הארץ הזאת. כל הגיבורים הצעירים מחכים עכשיו לאות שרוצח יציג. אני קוראת לשינוי שנעשה מתוך מודעות, הזדהות ואמפתיה. כשאנו נתקלות בעוול, אין להגיב בסקפטיות והדחקה. צריך לפתוח את דלתות נפשנו לכאב החד והמטלטל, הרי פעולה חזקה וסוחפת באה מהלב ולא רק מהראש. יש להעיז ולהקריא מחיר אישי, וכן, גם להרגיש את הפחד, אנחנו אנושיות וזוהי עוצמתנו. ישראל ללא הריסות בתים, ישראל המכבדת את חיי כולם, ללא מחוסרי בית, עם שוויון אזרחי, תרבותי ולאומי לכל האזרחים, ועם עצמאות וכבוד ולאומי. וחירות לשכנינו הפלסטינים. אין לי ארץ אחרת. אני פה נולדתי. אבא שלי פה נולד והסבי נולד פה. אני לא בחרתי בישראל, ישראל באה עליי. אז היא צריכה לקבל אותי איך שאני ולתת לי לחיות בכבוד. יש להיאבק למען שוויון ערכי אדם באשר הוא אדם. צועני, ארמני, טורקי, גרמני, יהודי ופלסטיני. בצלם אלוהים נבראנו כולנו. יותר מ-2,000 מבנים הרסה ישראל בבקעת הירדן במהלך 8 השנים האחרונות. כמעט מחצית מהיקף ההריסות בגדה כולה. כדי שנוכל להיות עם יותר קהילות, כדי שנוכל לסייע, כדי שנוכל להביא את הכל, אנחנו צריכים גם אתכם. תראו, החברה הישראלית ממוגדרת. נשים עדיין בספירה הפרטית וגברים בספירה הציבורית. וחלק ניכר מהמשימה של השגת שוויון מגדרי זה טיפול בסוגיה של הורות שווה. הכנס להורות שווה הינו החמישי במסגרת פרויקט שערכה עיריית תל אביב בחודשים האחרונים תחת הכותרת עיר שווה.
את הכנס פתחה תערוכה של הצלם השוודי יוהן באומן, המציגה תצורה של הורות שוויונית באמצעות צילומים של גברים בחופשת לידה. ההתבוננות בצילומים מחברת אותנו לחוויה המורכבת, וזאת מעלה את השאלה מי המציא את המושג של חופשת לידה, למי מיועדת, ואולי בכלל כדאי לכנותה תקופת הורות. אז בתור התחלה, מהי בכלל הורות שוויונית? הורות שווה היא הורות שבה חלוקת התפקידים היא לאו דווקא שווה בדיוק, כי אנחנו לא אנשים שווים, אבל היא לא מבוססת על מגדר. כל אחד צריך לתת את מה שיש לו לתת בהורות. שני הורים צריכים להיות מעורבים. איך אנחנו בעצם חיות את המשך החיים שלנו עם המשפחה, עם הילדים, עם בני בן, בת הזוג שלנו, באופן שהוא טוב יותר לכולנו, ולא רק עם המחשבה איך אנחנו מחזקים את הכלכלה הניאו-ליברלית. אני חושב שבסוף, עוד לפני שמדברים על הפרקטיקה, הפרקטיקה היא פחות, כל משפחה יכולה למצוא לעצמה את הפרקטיקה שנכונה. בסוף זה שוויון בתפיסה של התפקיד, זאת אומרת, כשאבות ואימהות תופסים ביחד את התפקיד שלהם כהורים, שם כבר ייווצר השוויון. וזאת מעלה את השאלה איך מקדמים הורות שוויונית בחברה כל כך לא שוויונית, בה מצויים חסמים גבריים, נשיים וחברתיים. זה לא בכדי שחלוקת התפקיד המסורתית היא פשוט המשך של מה שתיארתי עד עכשיו, שזה גברים כמפרנסים עיקריים, ואנשים הם מי שאחראיות על גידול הילדות והילדים והטיפול בבית. השינויים או המדיניות הקיימת היום היא עוזרת לתא המשפחתי, היא תומכת בנשים להיכנס לשוק העבודה, אבל היא לא מבטלת אי שוויון שהוא כל כך מושרש. אני חושבת שמשהו בנו קצת אגואיסטי בעניין לגדל ילד, וצריך להכיר בזה ולדעת איך שבאמת להגמיש קצת את הדעות שלנו כדי להביא את השיתוף הזה. החסם המרכזי הוא שוק העבודה שמאוד מאוד מאוד לא שוויוני ומאוד מאוד מאוד לא ידידותי למשפחות, ומאוד לוחץ על המשפחות לחלק את העבודה כך שאחד מבני הזוג, כמעט תמיד זה יהיה הגבר, ישקיע את זמנו יותר בפרנסה, ואחד מבני הזוג, כמעט תמיד זה תהיה האישה, ישקיע את זמנו יותר בטיפול, שמאוד מקשה גם על ההשתתפות של נשים בשוק העבודה וגם על חלוקה שווה של מטלות נשק הבית. הזהות הגברית והזהות האבהית של אבות ושל גברים בישראל היא כל כך לא מפותחת. כלומר, כאשר אתה שואל אותם מה כולל את הגבריות שלך, מה כולל את האבהות שלך, הם לא יודעים להנפיק תשובה. השאלה של המודל האבאי היא מאוד מסובכת. אני יכול להגיד קודם כל כאבא שאתה מרגיש את זה, זאת אומרת, אין לך מודל. בגלל שעוד לא יודעים איך להתמודד עם זה, בגלל שעוד לא, עוד לא עשו את זה מספיק, אז אני יכול להיות בעד שוויון עם הקולגה שלי בעבודה, ובעד שוויון עם אשתי בכל דבר אחר והכל. כשזה מגיע להורות, אז את האמא ואני האבא. גם אם יש לך את היכולות והאמצעים, לא בטוח שהחברה תאפשר לך ברמה, שוב, החברתית והפסיכולוגית. כלומר, האם כאשר אני כאן עומד עם הורי, האם אני לא פולש למשל לטריטוריה נשית? האם האמא תאפשר לי והאם החברה תסתכל עליי באור חיובי אם אני אמשיך להיות אבא מעורב? מה יקרה לדימוי שלי כגבר? קרוב לוודאי שאני צריך לשלם איזשהו מחיר. ולבסוף, נשאלת השאלה מה נשים, גברים והחברה נדרשים על מנת להוביל לשינוי המצב הקיים. אם אישה תגיע הביתה יומיים בשבוע יותר מוקדם, והגבר יגיע יומיים בשבוע יותר מוקדם, עוד יום אחד מישהו יהיה עם הילד ביום החמישי הנוסף, שתי קריירות יכולות להתפתח. ועד שהאבות לא באים ואומרים אנחנו רוצים, אז אני יכול להבין למה הקובעי המדיניות לא משתכנעים שזה באמת בעיה חברתית. צריך פשוט לטפל ברמה של התפיסות, של הערכים, של הנורמות, אך בו זמנית גם לגבי את זה בשינויים, במדיניות. לפחות אנחנו מדברים על בנייה של זה מלמטה, זאת אומרת לא מרמת המדיניות. השוויון יגיע מתוך תפיסת תפקיד שונה, זאת אומרת תפקיד שווה. אני חושב שהפער שבו אנחנו נמצאים היום הוא שאבות עדיין לא תופסים את האבהות כתפקיד או כהתפקיד, או לפחות כתפקיד בסדר עדיפויות מספיק גבוה. הרבה פעמים המחוקק צריך להתערב כדי שדברים יקרו. עיקר הפעילויות צריכות להתקיים במישור המדיני, כלומר צריך קודם כל להאריך את חופשת הלידה, אבל בעיקר לפקח בצורה הרבה יותר נוקשה על שעות העבודה, לייצר הסדרים שונים של איזון בין עבודה ומשפחה. שינוי לא קורה מעצמו,
לפעמים צריך כן לדחוף קצת כדי שיהיה שינוי. כשדוחפים אבות לעשות איזשהו צעד, האבות המעורבים מרגישים איזשהו הצלחה, או איזושהי הסתכלות מהחברה שהם כן צריכו לעשות משהו וכן קיבלו אהדה ותמיכה, אז ברגע שהם עשו משהו והם קיבלו לגיטימציה לזה, לא צריך להמשיך לדחוף. מפה השינוי כבר יכול להתחולל לבד וכן להמשיך ולצמוח. أنا فوتوني انتماء لمنظمة التحرير الفلسطينية لأني أنا فلسطيني ولدي منظمة وكانت هذه المنظمة بين قوسين منظمة معادية لدولة إسرائيل فحكمت أنا في 8 سنوات سجن قضيت 7 سنوات وخضنا هذا الإضراب هذا الإضراب خضناه بال 82 نحن بسجن الرملي في هذا السجن أتوا الأسرى إلى سجن الرملي وأطعموا بالقوة قصرا أسيران استشهدا نعم إسحاق مراغة ومحمد حلاوة اللي قتلهن أطعمهم بالقوة زندة بالقوة فأدخل الماء والطعام إلى رئتيهم واستشهدوا. أنا كنت بدي أحكي بالنسبة للأسرى لأسرى الحرية اليوم إنه لدينا أسرى ما يقارب 6500 أسير داخل السجون. لماذا هم مضربون عن الطعام؟ ما لديهم لكي يضربوا. إذن هناك مطالب محقة وعادلة لهؤلاء الأسرى، هي أولا كرامة الأسير، كرامة الإنسان. ثاني شيء لديه مطالب أن يرى ابنه، أن يحضن ابنه، أن يرى زوجته، أن يتعلم. هناك آلاف الأسرى لم يروا زوجهم منذ سنين، وإسرائيل تختلق الذرائع، ذرائع أمنية ملان، لديها ما لا يعد ولا يحصى كي تنكل بهؤلاء الأسرى. أنت حين تعتقله، نعم تعتقله ولكن تغلق الأبواب عليه، ولكن فكره لا، عاطفتهم ليست لك. אני אקח לך את המצלמה. חבר'ה, בואו, כל קטעה. מה אתה עושה? אני אקח למשטרה, תיזהר ממני. הרגע הבן אדם הזה תקף אותי, ניסה לקחת לי... לא נכון, אתה שקרן, ביקשתי תעודת זהות שלך, למה אתה מצלם? ותפסת לי את היד, לא נכון, רציתי לקחת את המצלמה. רציתי לקחת את המצלמה, כי לא ביקשת ממני אישור לצלם. הסצנה הזו לקוחה מתוך פסטיבל תיאטרון פלייבק שהשמיע קולות ונושאים מושתקים בחברה הישראלית. בשונה מתיאטרון קונבנציונלי, הפלייבק אינו צפוי מראש ובנוי על אלתור ושיתוף פעולה בין הקהל לשחקנים. מן הקהל מגיע סיפור ועל השחקנים לשקף אותו באופן מופשט ואישי. הפסטיבל נערך בתחנה המרכזית מתוך כוונה חברתית פוליטית לנצל את הרעיון של מאחורי פלייבק לעשות ממנו כזירה בתוך, יש שיגידו, החצר האחורית של המדינה. בפסטיבל הזה אנחנו רוצים להדהד את גם קולות של אוכלוסיות בחברה, של קולות שקטים, אבל גם נושאים מושתקים. קולות שקטים זה כל הקולות האלה שלא רוצים לדבר עליהם, לא רוצים לראות אותם ולא רוצים לשמוע אותם, כי עדיף שהם יהיו שקופים. כי אם הם לא שקופים, אז צריך להתמודד איתם, ואף אחד פשוט כבר לא מעניין אותנו. ואנחנו לא רוצים להכיר אף אחד.
אם אני מקשיבה לסיפור שלך, אז אני יודעת כבר משהו עליך. אז אני לא יכולה להתעלם ממך. אני הייתה הרביעייה שם היחידה בכל המגמה. ואז נכנסתי לאוטובוס, אני זוכרת פעם, ופתאום אמא שלי מצלצלת, ואני ככה עונה לה, אמא, משהו אכבר? ואז כולם ככה מסתכלים עליי באוטובוס. הרגשתי. אנחנו מחויבים לשים דברים על השולחן. חשוב לנו שבנוסף לקהל החובב תיאטרון יגיעו גם אוכלוסיות שמייצגות את הקול השקט. המופעים שעלו בפסטיבל עסקו בסיפור בין דורי אתיופי צברי, אמונה, בעלי מוגבלויות, ערבים ויהודים, בקהילה הגאה. עכשיו אני הייתי בהופעה האחרונה שהיו שני בנים באוריינטציה לא סטרייטים. זאת הזדמנות בשבילי להבין אותה. הוא גם רצה חתונה. זה כל כך ברור. בשבילו היה קודם, עכשיו זה ברור בשבילי גם כן. שניים מהמופעים עסקו בזהות הפלסטינית אל מול היהודית. וקול חזק נשמע באמצעות מופע משלב קולן של נשים יהודיות וערביות יחד. לקרב את שני הצדדים הוליד את הרעיון הזה, שעל הבמה יהיו שתי שפות. רואים על הבמה איך נשים ביחד עובדות ויוצרות שינוי. תחת לקונפליקט בשני הצדדים יש דבר אחד, יש תחושה שאין לי מקום. צריכים מקום להגיד את זה ולהכיר אחד את השני ולהביע את הכאב ולשחרר אותו. ברגע שיש מקום לסיפור, משהו נרגע ואפשר לדבר. אנחנו כבני אדם יכולים להתחבר מעבר למה שקורה מבחוץ במדינה שלנו. כל נוסף נשמע מתוך מופע משותף של נשים יוצאות אתיופיה, יחד עם נערות ונערים ילידות הארץ. באמת המחשבה הייתה תיאטרון עדות, שזה בעצם עבודה עם ניצולי שואה יחד עם בני נוער, שהתוצר שלו הוא תיאטרון. והמטרה שלנו הייתה שהם יוכלו לספר את החוויות הקשות שלהם, ושכמובן שהדור הצעיר ישמע את זה. כי הסיפור הוא, נכון שהוא מאוד מאוד מסוים ושל אישי, אבל הוא חלק מעם ישראל. אני מסתובבת עם השאלה האם האומנות היא מתארת את המציאות או מעצבת מציאות. האם זה יוצר שינוי רק על הבמה או גם אצל הקהל, והקולות האלה השקטים מהדדים אליו ופוגשים את הקולות השקטים שבתוכו, ואני חושבת שזה כמו אבן שזורקים לים, שזה משפיע אחר כך לעוד מעגל ועוד מעגל ועוד מעגל ועוד מעגל. אני זוכרת שהתעוררתי ומצאתי את עצמי שכובה, כשפלג גופי התחתון ללא בגדים. יוסי שכב על הספה ממול וישן. אני לא עשיתי משהו בניגוד לרצונה. תמי לא ברחה או צעקה, אנחנו התנשקנו וזרמנו. אין לי מושג מה היא רוצה, היא לא תוציא אותי המפלצת בכל הסיפור הזה. יום שלם שכבתי במיטה ורק בכיתי. לא יכולתי לעכל את מה שקרה, לא ידעתי מה לעשות. אני מכירה מישהי שהגישה תלונה ואני זוכרת כמה קשה היה לה. בערב שיזמה עמותת בצדק, מציגים שחקנים מול קהל את הלך הדברים שעולים במפגשי צדק מאחה לפגיעות מיניות. צדק מאחה הוא הליך שבו נפגשים הפוגע והנפגעת בנוכחות מנחים שהוכשרו לתהליך, כדי לאפשר לפוגע להבין את השלכות הפגיעה שגרם, לקחת אחריות ולהיות שותף לבניית תוכנית מוסכמת לתיקון ולפיצוי. הרעיון הוא שבמקום שהרשויות באמצעות בתי המשפט יפתרו את הקונפליקט הפלילי שבין האזרח לבין הציבור, לבין הקהילה, צריך להבין שגם לקהילה יש כלים משלה לעשות את זה לפעמים יותר טוב, וגם באופן שמאפשר לנפגעי העבירה העצמה, הבנה יותר של התהליך שהתרחש ויכולת להתמודד עם הפגיעות או עם הזיכרונות של אותו אירוע פלילי. פני לייסט עבדה במשך שנים כרכזת ליווי בהליך הפלילי במרכז סיוע לנפגעות תקיפה מינית. שם היא נחשפה לצרכים של הנפגעות שההליך הפלילי לא יכול היה לספק עבורן. נכון.
נוכחתי לדעת שנפגעות גם כאשר הן מגישות כבר תלונה וגם כאשר כבר מתנהל התיק במקרה שלהן, משהו חסר, הן לא מקבלות את המענים האמיתיים שהן מרגישות, גם אפילו עם מרושה, עדיין לא כולן, אבל הרבה מהן חסר משהו. והתחלתי לחפש מה חסר, והאמת היא שגם הגיעו אליי הרבה מאוד נפגעות עם בקשות שלא היו במסגרת התפקיד שלי. תלכי לדבר איתו, אני רוצה לדבר איתו, אני רוצה לשאול אותו, אני רוצה לשלוח לו מכתב. בקשות שהן ממש מחוץ לספרה של עולם המשפט, שאתה הולך ובודק האם יש מישהו נאשם שאפשר למצות את הדין איתו. בכל אירוע, תמיד, כל אחד ואחת חווים, חובות, את ההתרחשות באופן אחר ושונה. לכן בתהליכים שלנו, אנחנו נותנות מקום לחוויה האישית ולהכרה בה. למרות שצדק מאחה בעבירות מין מוכח כמיטיב עם מצבן הנפשי של הנפגעות, הפרקליטות המשפטית אינה מנגישה את השימוש בהליכים אלו. נפגעות רבות מתארות את ההליך הפלילי כטראומטי, בשל השחזור הכואב של הפגיעה מול מערכת משפטית המטילה ספק. אני חושבת שהמדינה עוד רחוקה. הפרקליטויות, התובעים, הם עדיין רחוקים להיכנס לתוך תפיסה שצריך בעצם גם לדבר על הפגיעה, שיש בצד השני. פגיעה מינית קורית בתוך מערכת יחסים. והתיקון שלה, חלק מהחלמה המשמעותי יכול להיות בתוך מערכת יחסים. ובעצם יש משקל מאוד גדול למי שנפגע. כיוון ש-88% מהנפגעות מינית נפגעו על ידי אדם שהכירו, ולא פעם בתוך המשפחה, רק מעטות מגישות תלונה במשטרה. קוראים לי אורלי, אני עברתי פגיעה מינית קשה בילדות, מגיל 5 בערך עד 20. הפוגע הזה היה בעלה של אחות של אמא שלי. לי כן היה הליך משפטי ארוך והפוגע הורשה. אני חייתי בסרט שבראש שאני בעצם הכל יכל להסתדר אם רק הייתי מספרת, ואיך שאני אספר המשפחה שלי המורחבת תחבק אותי, יעשו משהו, או שיוקיעו אותו, או שיכריחו אותו להתמודד מול הפגיעה, אבל זה לא היה ככה, וזה מה שהייתי זקוקה לו. האפקט המיטיב של התהליך המאחה בא לידי ביטוי גם בעבירות שאינן על רקע תקיפה מינית. ירון לעולם לא הסתבך עם החוק, עד אשר נקלע לקונפליקט אלים עם נוסעת במסגרת עבודתו כנהג אוטובוס. התיק הפלילי שנפתח נגדו היה יכול להסתיים בשלילת רישיון ומאסר. לעתים אדם נקלע לאיזושהי סיטואציה שלא באשמתו, והוא מרגיש סוג של לחץ, כאילו דחקו אותך לפינה, ואתה עושה איזשהו מעשה בשבריר של שנייה מתוך אימפולס, מתוך דחף רגעי, שהוא נראה לך באותו רגע הדבר הכי נכון לעשות. עורך הדין פוקס ברומר הציע לירון להשתתף בהליך צדק מאחה. במהלכו התקיימו מפגשים עם הנפגעת בליווי מנחים מקצועיים ובהשתתפות תומכים ובני משפחה של שני הצדדים. לא בטוח שנסיים שם בהסכם. היה שם מתח עצום וכל צד סיפר את הזווית שלו וזה נראה שיש סוג של ריחוק. ובאיזשהו שלב דווקא התומכת מהצד הקרוב יצרה קשר עם הנפגעת והתפתח דיאלוג שלאט לאט הלך והשתחרר. גם התומכים של הצעירה המעורבת היו מאוד קונסטרוקטיביים וסייעו ותמכו בעצם בתהליך הזה של האיחוי. גם אני וגם היא הבנו שאנחנו צריכים להגיע לפשרה ולעשות כמו שנקרא סוג של סולחה, כדי שנוכל לפתור את הנושא בצורה הרבה יותר טובה, כי גם היא בסופו של דניאל, אני חושב, לא רצתה שיגרם לי נזק גדול ממה שכבר נגרם. בסופו של דבר נחתם הסכם איחוי, בו הוסכם על פיצוי כספי הולם, והתיק הפלילי כנגד ירון נסגר. נפרדנו אז בחיבוק, יצאנו ולקחנו את הטרם. התברר שאחר כך היא עבדה אצלנו במקום עבודה איפה שאני עובד, והתראינו על בסיס יומיומי, וכל בוקר היינו מתחבקים, אומרים בוקר טוב ושלום, ומחליפים עוגה ומחליפים שתייה. גישת הצדק המאחה מותנית בהסכמת שני הצדדים, ואינה מתאימה לכל סוגי העבריינות. אך מתברר כי במקרים בהם הליך הצדק המאחה יכול לחולל מהפך של ממש, הממסד ממעט להשתמש בו. בואו נגיד אפילו שאנחנו מגיעות למצב שאנשים משלמים את המחיר, יש את הביטוי הזה, משלמים את חובם לחברה ויושבים בכלא. 90% מהם חוזרים אחר כך לעשות את הפשעים שהם עשו או פשעים אחרים. באיזה אופן זה מקדם אותנו בדיוק? מדובר בתהליך קהילתי טוב. שמוכיח את עצמו, בוודאי סטטיסטית, ביכולת למנוע חזרתיות בצורה יעילה בהרבה מההליכים הפליליים המסורבלים, הקיימים והשגרתיים כיום.
אני חשבתי שזרמנו. אני באמת לא הבנתי את גודל הפגיעה. אני שומע מה שאת אומרת עכשיו, אני מרגיש היום. במשך שנים הורגלנו להאמין שהרחקת עבריין מהחברה והכנסתו לכלא היא המענה העולם לעבריינות. אך מספר העבריינים שחוזרים על הפגיעה עולה. בהליך של צדק מאחה, ההתמודדות של הפוגע מול הנפגע וההכרה שלו בעוול שגרם מפחיתים את הסיכוי לבצע את אותה עבירה בעתיד. אם היום היו שואלים אותי לבחור בין תהליך משפטי לאופציה שבו הפוגע היה לוקח אחריות על המעשים שלו, אני חושבת שהשיקום שלי היה הרבה יותר טוב, הייתי פחות מדממת בדרך. למעלה מ-40% מהאוכל שמיוצר נזרק לפח. בשוק הקרמל זה ניתן לראות את זה בצורה מאוד מאוד משמעותית בסוף היום. מאות קילוגרמים של מזון הולכים להרם על ידי טרקטורים כאלה. רגע לפני שבת, רבים מגיעים אל שוק הקרמל לקניות. בעוד כמה שעות, כשהשוק ייסגר, האוכל שנשאר ייזרק לפח. או שיהיה מי שיאסוף אותו. רבים בעולם בוחרים לנהל את תזונתם על בסיס מזון שנזרק להשפע. זאת כמחאה נגד תרבות השפע, הצרכנות והבזבוז. או במילים אחרות, פריגוניזם. בכל יום שישי קבוצה של פריגוניסטים מגיעה אל שוק הקרמל בעת סגירתו, ואוספת את האוכל שהושלך לרצפה על ידי הסוחרים. אני מאמינה בלב שלם במה שאני עושה, וגם אם זה נתפס, כאילו אני עכשיו מחטטת בזבל, או גם אם עכשיו אני מצילה דברים שהם מגעילים, הם לא מגעילים אותי, כי אני בדיוק יודעת מה יכול להיות מהם, ואני בדיוק יודעת למה הם הולכים למקומות האלה. חבורה של אנשים נורמטיביים כביכול מתאספת ואוספת אוכל ומרימה אוכל מהרצפה ועושה דברים שהם פחות מקובלים. הנראות הזאת מייצרת בעצם איזושהי אמירה פוליטית, היא מעלה את זה למודעות, היא גורמת לאנשים לחשוב. מעבר לזה אנחנו גם עוזרים לאנשים קשי היום שמסתובבים פה בשוק. את כל האוכל שאנחנו אוספים אנחנו מרכזים כאן, וכל מי שרוצה יכול לבוא לקחת גם. בכל סופר, מסעדה או שוק נזרק אוכל רב. מה מונע מאיתנו להשתמש באוכל הזה? למה עוד אנשים לא בוחרים לאסוף מזון מהרצפה? לא נראה לי אוכל מאוד מאוד טוב, כי יש שם טוטים והם קצת רקובים. אני חושב שהייתי במצב כלכלי קצת שונה ופחות טוב, אולי הייתי עושה את זה מדי פעם. כי הטעם אולי לא יהיה טעים לי, אני מאוד בררנית. לא היה מתאים לי להרגשה שלי לאסוף מהרצפה אוכל. לא יודעת, אולי כאילו כל מיני דברים ששמעתי בעבר, שכאילו הכניסו לי לראש שכאילו זה פחות מתאים, אבל אין באמת סיבה טובה לא לעשות את זה. יש אוכל סביבנו, יש בגדים סביבנו, יש דברים שנזרקים לפח שאנחנו יכולים למצוא להם שימוש, וראוי וחשוב שנמצא להם שימוש, והרבה מאוד דברים מפרידים אותנו מהם, כמו חוסר נעימות או הסתכלות על עצמנו בתור אם יש לנו כסף, זה אומר שאנחנו מחויבים לקנות. יותר מ-40% מהמזון נזרק לפח, אבל כנראה שלא ממש אכפת לנו, ואנחנו נמשיך לחפש את האוכל הטרי והיפה יותר. Thank you.